היום אני רוצה שנדבר על איך מיה חליפה הידועה לשמצה פתחה את הפה, והפעם לא בשביל כסף להפתעתנו, אלא בשביל להזכיר שוב את השיר חרבו דרבו ולשחק אותה ראש קטן כמו כל שאר המטומטמים בעולם שטוענים ששנאת היהודים היום היא לא אנטישמיות, היא רק עמדה מוסרית ולגיטימית. כן, כמו שלהתנקנק מול המצלמה בשביל כסף זאת העצמה נשית, בסדר. בנוסף נתעדכן על מה קרה עם פי דידי וג'פרי אפשטיין, למה חבל לבזבז את הזמן שלנו ולסמוך על המערכת, מה היה עם מסיבות הפריקוף, מי הסתובב באי ומה יקרה בהמשך לאשמים. רמז? לא הרבה, שי אביטל ישלם יותר. מיה חליפה החליטה השבוע לפתוח את הפה, ובמקום להכניס לשם מיץ אהבה של גבר זר, לבלוע, לחייך למצלמה ולומר ימי תמורת כמה לירות כמו שהיא עושה בדרך כלל, הפעם היא בחרה לדבר על מה שהיה עם הלהקה האנטישמית בוב וילן בשבוע שעבר, וגם לערב בזה את נס וסטילה שוב. אז בנק הזרע הנייד פרסמה סטורי והשוותה את השיר חרבו דרבו שבו אומרים שצהל יבוא בקרוב על הראש של דואה ליפה, בלה חדיד ומיה חליפה, ואז היא כתבה אבל שבוב וילן קוראים למוות של מוסד רצחני, יענו צהל, ולא של אדם פרטי, זה יותר פוגעני. ברור שזה יותר פוגעני, אני אסביר לך יקח בה. תראו, אין לי בעיה עם אנטישמים, לפחות הם אומרים לך את האמת בפנים. יותר מעצבנים אותי טיפשים או כאלה שמשחקים אותה ראש קטן, כי בואו, הקריאה פרי פלסטין או המשפט From the river to the sea זה סלוגן יותר ממותג מאז הפתרון הסופי של צ'רלי צ'פלין הגרמני. כי אם מהנהר ועד הים התיכון נרניה תהיה חופשית, אז איפה בדיוק אמורה להיות מדינת ישראל? לא פה. מה זה אומר? מה שזה אומר זה שהם רוצים לקחת את כל היהודים שפה ולדחוף אותנו למים מחוף הבתולה בקריית ים. אלה לא קריאות שמדברות על גבולות, זה מדבר על מחיקה של היהודים, זה לא מדבר על שחרור עזה, זה מדבר על תיאור אתני שלנו. כל הטיפשים האלה בחול שתומכים בשחרור פלסטין כאילו מדובר על שחרור של כלב טועה מהשף תום אביב, בתכלס רוצים למחוק אותנו. כשאומרים מוות לצהל, מה זה אומר? אותו הדבר. צבא שמורכב מיהודים והוא הגוף היחיד שבאמת מגן על היהודים, זה ברור מה זה אומר. מצחיק אותי איך שמתגו את זה, פתאום אנטישמיות היא לא שנאת יהודים, היא עמדה מוסרית ולגיטימית ובעד החלש. זה כבר לא מוות ליהודים, זה הפך לשחרור פלסטין. זה לא לשלוח אותם למשרפות, זה ננקה אותם מהנהר ועד הים. זה אותו דבר, אלה רק משפטים אנטישמיים בסלנג של עכשיו. זה כמו להגיד במקום מגניב סקיבידי טואלט. להגיד שמוות לצהל או פרי פלסטין זה לא אנטישמי, זה רק נגד הציונים. זה כמו שצמחוני אוכל דג ואומר שדג זה לא נחשב חיה. למה דג זה חסה אדוני? דג זה דלורית? אתה מברך עליו בורא פרי העץ? לא. אז סתום את הפה. מעבר לזה, איך מיה חליפה משווה בין קריאות אנטישמיות לשיר ראפ קומי? הלו יא בולעת, ישראל לא רוצה לפגוע בך פיזית, כבר פגענו בך כלכלית. תראי מה עשינו לאחים שלך בלבנון, פיצצנו להם את הביפרים ביד, הלכו הצפיות בפורנאב, אין להם דרך לשפשף עלייך גם אם הם רוצים. ואם צהל היה רוצה לחסל אותך זה כבר היה קורה. כמו בביפרים, כמה קשה כבר היה להתקין לך נפץ בתוך הרוקט פוקט או מטען צד בתוך הביצה האנלית שלך. כמה קשה היה לדאוג שהשחקן הבא שתצלמי איתו קטע לאונלי פנס שלך יהיה סוכן מוסד בשם עמית נקנק. זה בדיוק העניין, אנחנו לא מחפשים לפגוע באנשים רק כי הם לבנונים או איראנים או עזתים או כחבות אנטישמיות חסרות מוח שתומכות בטרוריסטים. אנחנו מורידים רק את מי שרוצה לפגוע באזרחים חפים מפשע סתם כי הם יהודים, וזה ההבדל בין זה לבין מוות לצהל. רגע לפני שנדבר על פי דידי וג'פרי אפשטיין, אני רק רוצה לספר לכם על הספונסר של הסרטון הזה, שבזכותו אני יכול להביא לכם את התוכן הזה בדיוק כמו שאתם אוהבים. שחור, לא פוליטיקלי קורקט, והכי חשוב, בחינם! אני מדבר על ה-VPN של סייברגוסט, ולמה אתם צריכים אותו? כי כמו שכבר אמרתי, האנטישמיות עוד קיימת בעולם. אפשר לראות אותה אצל להקות בחול, אצל שחקניות פורנו לבנוניות, וגם בקניות שאתם עושים ברשת. אתם תהיו בהלם כשתראו איך המחירים משתנים ברגע שאתם משנים את הלוקיישן שלכם ומסמנים אתם לא מישראל. גם טיסות, מלונות ואטרקציות בחול כמו הופעות אנטישמיות בבריטניסטן אפשר למצוא בזול יותר דרך ה-VPN שלהם. אתם כבר בחול? איזה יופי, רק אני קבור פה, עכשיו אתם נכנסים לנטפליקס שלכם והכל בשפה זרה, כנסו ל-VPN של סייברגוסט, שנו את הלוקיישן חזרה לישראל ותוכלו להמשיך לצפות בסדרה או בסרט מאיפה שעצרתם בארץ. זה עובד גם הפוך דרך אגב. מאות על גבי מאות של סרטים וסדרות שלא מציעים לכם רק כי אתם מישראל נמצאים שם. כנסו ל-VPN, שנו
תשנו לוקיישן למדינה אחרת, ואופה, כל הספריות נפתחות לכם. כמה זה עולה? טוב ששאלתם, רק $2 בחודש בהרשמה לשנתיים. CyberGhost עובד על 7 מכשירים שונים במקביל, וזה אומר שאתם יכולים לחלק את המשתמש שלכם לכל המשפחה ולהשתמש מכל מכשיר שיש לכם. לא אהבתם, לא השתמשתם, בסדר, יש 45 ימים לבדוק את המוצר ולקבל את הכסף בחזרה. השארתי לכם לינק בתיאור של הסרטון, תהנו. אז הראפר פי דידי הורשע השבוע בשידול לזנות, אבל יצא נקי מכל שאר האישומים נגדו, כולל סחר בנשים, סחיטה באיומים וקשירת קשר לארגון פשע. וזה מזעזע בעיניי, פשוט מזעזע שעבדו עליי ככה. כל חבריי הקונספירטורים גרמו לי לחשוב שכשהוא נעצר, כל הוליווד הולכת ליפול איתו ולהישרף עד עפר, כי הם עשו מעשים סטניים, ובסוף פאף דאדי פחות מסוכן ממושיקו מור. כמה דרמה הייתה סביב המעצר שלו, אנשים כתבו פוסטים שהתחילו אמרנו לכם, פי דידי הוא איש לטאה וביונסה היא פאקינג רובוט. הבטיחו לנו הבטחות, הייתי בטוח שעד הרגע הזה כבר פאף דאדי יחנוק את עצמו עם כבל של קומקום בתא וירוצו סרטונים של ג'סטין ביבר בגיל 12 יושב בג'קוזי מלא שמן תינוקות, מחליק על ג'ייזי, אשר ולאונרדו דקפריו כמו סבון במקלחות בכלא. הייתי בטוח שנראה את ג'ניפר לופז בתחילת דרכה בסרטונים לא מצונזרים אצל דניאל אמרם יושבת וכמה מיותר מדי גברים בתורות כאילו היא משחקת במשחק הכיסאות בשביל תפקיד בסרט. הייתי בטוח נראה תיעודים של פאף פורק מחולות מהנמל שיש בתוכה ילדים פיליפינים תמימים כאילו הם בסמי דוביי 5 ב-100 ומחלק אותם במסיבות פריק אוף שלו לקריס בראון ודרייק כאילו הם בובות לבובו. בסוף שידול, זה מה שהצליחו להוציא עליו. הוא אמר לאקסיט שלו, תעשי לחבר שלי מה שעשית לאייל בחדר מדרגות ונשחרר לך סינגל, זהו. ואני חשבתי שהוליווד הולכת להימחק וכל הקונספירציות עומדות להפוך למציאות, ובסוף קיבלנו האשמות לגבי דברים שקורים במסיבות במגדלים בכל מועבט בחמישי בערב. כנראה שכל השמן תינוקות הזה היה שווה, כי הוא היה חלקלק מדי למערכת המשפט הזאת. העונש המקסימלי על האישומים שלו זה 10 שנים בקלבוש, אבל סביר להניח שבסוף בפועל הוא יקבל פחות עבודות שירות ממה שרון נשר קיבל על זה שהוא קרא לחנין זועבי ואם זה לא מספיק, אז יש גם חדשות בקשר לחבר שלנו, ג'פרי אפשטיין. השבוע משרד המשפטים האמריקאי סגר סופית את התיק של ג'פרי אפשטיין עם כמה מילים. אין רשימת לקוחות. לא רק זה, הם גם קבעו שאפשטיין התאבד, לא חוסל. ה-FBI עבר על מאות ג'יגה של קבצים והודיע, אין ראיות לסחיטה, אין מחברת שחורה, אין שמות של פוליטיקאים ומפורסמים שביקרו באי, וזה לא אהוד ברק, זה קני מסאוט פארק בגיל 67. עכשיו בואו, נו, מה, תכלס, למה ציפינו שהמערכת תציל אותנו מהמערכת עצמה? אנשים בטוחים שהכל רקוב ומושחת למעלה, אבל פעם בזורקים לנו עצם פי דידי סוחר בנשים, ג'פרי אפשטיין פדו, עדי אימלבלוי ובן זיני זוג, ואז חלק אומרים ידענו, אמרנו לכם שזה ככה, וחלק אחר אומר שטויות, זה קונספירציה, אתם אוכלים סרטים, אין סיכוי שזה אמיתי ושעדי אימלבלוי תיגע בבן זיני. המערכת הכי טובה בלייצר סימולציות של ניקיון עצמי, לעשות עלינו גזלייטינג קולקטיבי. תמיד יש איזה כתב אישום חצי אפוי, איזה מעצר נוצץ, איזה סלב שעושים עליו לינץ' רק כדי לשמור על תחושת תנועה שכאילו קורה פה משהו, אבל הם כל הצדדים, השוטר הטוב, השוטר הרע, העבריין והשופט, בזמן שהדברים החשובים באמת עוברים לנו מעל הראש. העיקר שלא נסתכל למעלה. שומעים? תסתכלו למעלה. זהו חברים, עד כאן להיום. אם אתם רוצים להמשיך לקבל את התוכן שלי שהוא התוכן הכי משובח ביוטיוב ואין בכלל ספק בזה, ולקבל חדשות ועדכונים על הדברים החשובים ביותר, החשובים פחות והלא חשובים בכלל, תעשו סאב לערוץ, לייק לאלגוריתם, תגיבו מה אתם חושבים על הנושאים האלה ותשלחו לחבר או לעזיזה. תודה גם על התגובות שלכם על הפרק הקודם, אני קורא את כולם ומעריך את זה מאוד. אם אתם רוצים לדבר איתי ישירות או לשלוח לי נושאים שהייתם רוצים שנדבר עליהם, בואו אליי לאינסטגרם או לטלגרם, הלינקים פה למטה. נתראה שוב עוד כמה ימים. להתראות.